זאת אומרת, אתה יודע, קרה מה שקרה בשביעי לאוקטובר, לא להגיב אחרי זה, מדינה לא יכולה. אז מה אתה היית אז עושה? אז הנה עכשיו הפתרון שלדעתי היה צריך לתת אותו במידה, והיו מגיעים למסקנה לפני חודשיים, שאין פתרון למחנות רפיח. את זה היה צריך לשקול אז, את זה צריך לעשות דיון בממשלה, את זה היו צריכים לבדוק עם האמריקאים, ואם היו מגיעים למסקנה שהסבירות היא לא גבוהה, אזי היו צריכים ללכת לפעולה אחרת. ואני אגיד מהי. אני אגיד את הדבר כזה. אמנם, ככה היו צריכים להגיד, לא נמוטט את חמאס לחלוטין, אבל נחליש אותו מאוד, וניקח לו שטחים שמבחינתו זה יהיה מכה קשה מאוד. ולמה אני מתכוון? לא שלא להגיב, חייבים להגיב. אי אפשר לעמוד מהצד. אבל אני אתן לך מה היה צריך לעשות אילו היו מבינים את מה שעכשיו הם מבינים. להיכנס לעזה בדיוק כמו שנכנסו. כיתור, כמו שאני הצעתי לביבי וזה קרה, כניסה פנימה, מטוסים בצורה עוצמתית, שמשטחים את העיר, הורסים אותה לחלוטין, ואנחנו משתלטים על עזה, ופה לבוא ולהגיד את הדבר הבא. במקום להוציא את הכוחות החוצה, אנחנו נשארים בתוך עזה, ולא מאפשר להם שוב לצאת דרך המנהרות, כי לא מוטטנו את המנהרות, כי לא הצלחנו. אנחנו מנכסים את עזה לשטח שאנחנו שולטים בו מעכשיו, ואני לא יודע לכמה זמן. אנחנו נמצאים שם, לא מתחילים עם חאן יונס, לא גומרים לעוד מאות עבדות, ולא מגיעים למצב שאנחנו עכשיו בשאלה מה קורה עם מחנות רפיח, אלא מייצבים את עצמנו בעזה. שטח מרכזי ברצועת עזה, עיר הבירה של רצועת עזה, שבעצם בשליטתנו יוצר לחמאס מכה קשה מאוד. ולגבי חאן יונס לא נכנסים פנימה, אלא יוצרים מצב של מה שאנו קוראים מטוסים עם מדויין מדויק, עם פשיטות, חוסכים לנו כל כך הרבה עבדות שהיו לנו שם עם הפיצוצים והמטענים, ומבינים שעם החמאס כנראה לא נוכל למגר לחלוטין, ואז התמונה הכוללת כזאת, אנחנו בעזה מייצבים מצב, ושם, כשאנחנו נמצאים שם, אנחנו גם מתחילים לטפל במנהרות, זה ייקח הרבה מאוד זמן, אבל יוצרים מצב שגם מכסים את המנהרות תוך שנה, ועזה כבר לא שלכם. זה מכה נוראית, שאתה בשטח שנלקח מרצועה קטנטונת, שהחמאס נמצא בתוך רפיח עם 2 מיליון פליטים, שזה הבעיה שלך, לא שלנו, אנחנו לא מתעסקים עם זה. חאן יונס זה הבעיה שלך, אנחנו לא ניתן לכם להרים את הראש. החלשנו אתכם מאוד, לא מוטטנו אמנם לגמרי, אבל הצלחנו לייצר מצב שאתם חלשים, אנחנו מכים בכם שתנסו לגדול מחדש, 2 מיליון פליטים הם שלכם, תעסקו בהם, תעשו מה שאתם מביאים, ואנחנו בעזה, בצפון הרצועה. ואת הפליטים אתה לא מחזיר לצפון הרצועה, לרצועת עזה למעשה? בשלב הזה לא. בשלב הזה לא. עד שיש כאן הסכם של שחרור החטופים שלנו, הסכם שאנחנו נסכים אליו מבחינת החטופים, אבל גם הסכם שבא ואומר, אם אתם חוזרים, אין יותר שליטת חמאס, אנחנו שם.